כתוב בגמרא שהסיבה לאסור אכילת בשר ודגים היא בגלל שקשה לצרעת, וזה נפסק בשולחן ערוך מטעם זה. מצד שני, יש הרבה הוראות בריאותיות בגמרא שהגאונים הראשונים שללו, ואף אמרו שיש לנהוג ההפך. א', האם יש גם עניין רוחני באיסורים אלו? ב', למה שולחן ערוך פסק הוראה זו ולא הוראה בריאותית אחרת? ג', ואם אנחנו נמנעים מכך היום, כי פעם חשבו שזה מביא צרעת. יש להבדיל בגמרא לגבי הוראות רפואיות בין דברים שמקורם מסיני ובין דברים שמקורם מרופאים. מה שמקור מרופאים, רפואה משתנה מדור לדור, ואין לך אלא רופא אשר יהיה בימים ההם. מה שבא מסיני הוא נצרי. למשל, הלכות טרפות. 18 טרפות, זה טרף. אבל, אומר הרמב״ם ורשב"א, רופאים יגידו שבהמה שיש לה דבר כזה לא יקרה לה כלום. לא מעניין אותי מה שהם אומרים. זה מסיני. אבל עינינו רואות שהבהמה יש לזה, כתוב שטרפה אינה חיה י"ב חודש, ויחיה יותר י"ב חודש. אומר חזון איש, בגלל טיפולים רפואיים. ויש דברים בגמרא שבאים מרופאים. איך יודעים? שוברים את הראש. כמו כל דבר שחכמים אמרו, שוברים את הראש. זה מדורייתא, זה מדרבנן, זה דין, זה חומרה, זה נפסק, זה לא נפסק. אז גם זה צריך לשבור את הראש. יש דף שלם או שני דפים. במסכת גיטין. של הוראות רפואיות. כתוב אוצר הגאונים גיטין, כל ההוראות האלה לא שומעים, מלבד אחת. וזו הייתה כוונת האמוראים שאמרו את זה. שלא לסמוך על זה, אלא אם כן רופא מאשר. איך אתם יודעים, הגאונים? ישבנו שם בבית המדרש. יודעים בדיוק למה התכוונו. אז אם זה של רופאים, למה בכלל החכמים מביאים? כי החכמים רוצים שאנשים יחיו. אז הם מביאים דברי רופאים. את התמצית, המסולת, שהנקייה של הדור של הרופאים. צריך להציל אנשים ממוות. אבל אם הרוב גם משתנה, אז זה משתנה. רמב״ם הלכות דעות פרק ד', המון הרעות רפואיות. אין לזה מקור בגמרא. אז מאיפה הרמב״ם לקח? זה לא קשה לדעת. עיין בכתבים הרפואיים של הרמב״ם. 8 חלקים. בערבית, תורגם לעברית על ידי דוקטור זוסמן מונטנר. הוא למד את זה מגוליינוס. רופא, גאוני, הכל הכל. אבל זה לא תורה מן השמיים. והרבה דברים לא נכונים, אמר גוליינוס. מה נעשה? לכן צריך לבדוק כל דבר. מה שבשר ודגים זה קשה לצרעת, זה מסיני. איך אתה יודע שזה לא קשה לצרעת?
אם אתה בכלל לא יודע מה זה צרעת. צרעת זה מה שקוראים עכשיו צרעת לפרוזי. מה פתאום? קוראים לזה צרעת כי צריך מילה, אבל זה בכלל לא כל הסימנים של צרעת שיש בתורה ובמשנה ובגמרא. בכלל אומרים הרופאים. תראה, זה מחלה מדבקת, הצערת שבתורה. הם חושבים שזה מחלה. ולכן צריך לזרוק את הבגדים, להוציא את הכלים מן הבית, לנטוץ את קירות הבית. אז אתם מוכנים להסביר לי? למה ברגל אין הלכות צערת? כי ברגל כל הידים נפגשים. אז הדרב צריך להיות יותר חמור אם זה מחלה מדבקת. ואתם יכולים להסביר לי למה חתן אין לו דיני צרעת? חתן הוא באמת עשה לו צרעת, אבל הוא פוגש מיליון חבר'ה. אלא זה לא עניין של איזה מדביק. בא הכהן ותימא, תוציא את הכלים לפני שבא הכהן. תורה חצה למנה של ישראל. אבל אם זה מדבק, מה זה משנה אם הכהן כבר אמר או לא אמר? זה לא הצרה שאנחנו מכירים היום. זה מחלה רוחנית וכולו וכולו. וזה צריך כהן. ולכן זה גורם לצרה. אתה לא יכול להוכיח שלא, כי אתה לא יודע מה זה צרה, כי הצרה נעלמה. אז אם הצרה נעלמה, אז מה הבעיה? לא יודע. אולי לא נעלמה, אולי יכולה לחזור. אולי אדם יש לו צרעת ואתה לא מזהה שזה צרעת. כן. נכון, זה בגלל אבונות, זה מחלה רוחנית. מה? כי בשר ודגים זה לא אבון. נכון, עכשיו שזה אסור, זה אבון. כמו שבשר וחלב זה אבון, אז גם בשר ודגים זה אבון. שמביא צרעת. אבל בי שזה לא אבון, כי חכמים אומרים על זה, חמירה, איסורה, סכנתה מאיסורה. אז יש בזה סכנתה. יש עבירות רוחניות שקשורות לסכנתה. חלב ודגים, זה כבר משהו אחר. כי זה לא כתוב בגמרא. הבית יוסף אומר, כך אומרים הרופאים, שזה לא בריא, דגים וחלב. אבל עכשיו הרופאים לא אומרים דבר כזה. לכן אשכנזים מתירים, והמחמיר אשכנזי תבוא לברכה. והספרדים אוסרים, אבל מי שלא רוצה להקפיד על זה, לא זורקים עליו אבנים, כי אחרת אי אפשר לאכול. פיצה. והיה ספרדי ולא יאכל פיצה, וירדה נפשו שאולה, ויגון. איך אפשר לא לאכול פיצה, שיש בפנים גם דגים, גם חלב? הרי הרב יוסף אומר, ראוי, לא זוכר את הלשון שלו. טוב, כן? נכון. למה? כי אם בית יוסף אמר, אז כנראה המקור הוא רפואי, אבל הוא ראה בזה דבר רוחני. וכל אשר יאמר לך יוסף, שימו בקולו. איזה יוסף? רב יוסף קרו ורבי עובדיה יוסף. האם תלמיד חכם כיום יכול לדרוש בתורה ולחדש גם אם זה נוגד פירוש רש"י? הרי גם הראשונים והאחרונים עשו זאת על ימין ועל שמאל. נו, השאלה בתשובה, התשובה בשאלה. מותר? 70 פנים לתורה. יש פירושים כמו רש"י ולא כמו רש"י. מותר פירוש חדש,
שלא כמו רש"י. כמובן, בתנאי שזה לא פירוש נגד התורה, נגד האמונה, נגד ההלכה, ברור. אם לא, מה זה 70? אלפים אלפים. אבל כתוב 70. 70 באופן כללי. אבל זה מתגוון אצל כל אחד. יש 60 ריבו, וכן יש 42 אלף פירושים. ודאי אפשר. הוא בעצמו אומר, ראשונים ואחרונים. מה זה תלמיד חכם כיום? הוא אומר, אחרונים בדור הקודם, בדור הזה לא. מכל ברכות 18, ברכת השבעה שופטים, שופטינו, היא הברכה שהכי קשה לי לכוון. בגלל שבפנימיותי אני לא רואה, אני לא כל כך רואה צורך שיתחדש לסנהדרין. וכי כרגע טוב לאומה שיהיה כפייה על המצוות של מצוות, משמיטה תפוך דאורייתא, ועוד הרבה דברים שכרגע נראים בעייתיים. הרי מי שרוצה ללכת לבית דין רבני יכול ללכת באין מפריע. איך מכניסים בלב רצון וכמיהה וחידוש הסנהדרין? צריך הנהגה רוחנית אחת, עליונה, נשגבה, לעם ישראל. כל הכבוד לרבנים, כל הכבוד לרש"י ולרמב״ם, אבל זה לא בדרגת הסנהדרין. ולכן ודאי שצריך סנהדרין. לא מחר ולא מחרתיים. עוד ארוכה מאוד הדרך עד שיהיה לנו סנהדרין, עד שנחדש את השמיכה. היו שתי אגרות של הרב קוק על זה, שטרם הגיע הזמן. אבל ודאי שצריך להחזיר סנהדרין. שזה הנהגה הרוחנית העליונה של האומה. עכשיו הוא אומר, האם טוב לאומה שיהיה כפייה של מצוות? ודאי טוב שיהיה כפייה של מצוות. אלא מה? אם אדם מקיים מצוות מתוך אהבה, זה הכי טוב. אם לא, אז ניתן לו להרוס את עצמו? ודאי כפייה, כופים אותו, עד שיומר רוצה אני. מה, בתורה אין כפייה? מות יומת. מלכות. מאות מלכות. האידיאל הוא לא לכפות, אבל אי אפשר להפקיר בן אדם. אם הוא עושה רע, אפשר לכפות על עבירות, על המצוות. ודאי. אלא מה? אומר רב קוק באיגרת, הוא זוכר, י"ח. הוא אומר, כפייה זה דבר שאינו נשמע. שואל השואל, האם הרב אומר שלא צריך כפייה, או שצריך כפייה, אבל זה לא ילך מציאותי? אמרתי, הוא עונה, דבר שלא נשמע. אתה תגיד, צריך היום כפייה למצוות, מי ישמע לך? אי אפשר. כבר בשולחן ערוך כתוב, חושן משפט, סעיף ב', אין לבית דין כוח לכפות. והוא אומר הרב קוק, אם אין לנו כוח לכפות, סימן שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שנכפה. אבל תראה איזה אסונות יש בגלל שלא כופים. יש, אני יודע מה, וחילול שבת, וניאוף, ומשכב זכור, ומה, לא, אין פה. אלא כרגע אמרנו, כפייה למצוות זה דבר שאינו נשמע. אבל חקיקה דתית זה כפייה על המצוות. יש חקיקה דתית. שבת, כשרות, נישואים כהלכה, חינוך דתי.
נישואים גירושים כהלכה, לא, לא, חינוך דתי זה לא קשור, גיור כהלכה. מי הוא יהודי זה על פי הלכה, נישואים גירושים, כשרות במוסדות ציבוריים, שבת בעניינים ציבוריים. זה כפייה במדינה. מה אתה רוצה שכל זה יתפרק? והשמיטה תהפוך דורייתא. מדי רוצים שהשמיטה תהפוך דורייתא? אז מה יהיה עם היתר המכירה? אז לא יהיה היתר מכירה. איך נסתדר? נסתדר. עוד הרבה דברים שכרגע נראים בעייתיים. נכון, כרגע זה בעייתי. לא אמרנו שצריך לחדש סנהדרין היום, היום זה בלתי אפשרי. כתב הרב קוק ועוד הרבה גדולים. מי שרוצה לבית דין רבני יכול ללכת בין מפריע. נכון? אבל אנחנו רוצים שכל עם ישראל ילך לבית דין רבני. אויבינו פלילים. זכינו לשם שמדינת ישראל דנים על פי חוקים, לא יודע מה, טורקים, אנגלים, ובו על פי דבר השם. זה חילול השם עצום, הדבר הזה. הרמב״ם כותב בסוף הלכות סנהדרין, ההולך לחרות של גויים מרים ידו בתורת משה. כאילו זה יותר טוב מתורת משה. הקיסור, השאלה לא מובנת. האם אליהו הנביא שהשם ישלח לפני יום השם הגדול הוא באמת אליהו הנביא בגוף גשמי ממש שלא מת ויחזור לארץ, או שזה יהיה אדם שיקדם את הגאולה ויצמיח בעניין אמוני ונשמתו תהיה גלגול של אליהו הנביא? מה זה אומר שאליהו הנביא נמצא בכל ברית מילה? הרי יכול להיות שני בריתות באותו זמן. אליהו הנביא, כתוב בזמירות, לא ידעת מיתה וקבורה. איך זה? זה נס. הוא עלה חי. הוא חי. איך זה יכול להיות? זה יכול להיות. גם לעתיד לבוא כולנו יתחיל את המתים. איך זה יכול להיות? ולא נמות לעולם. לא יודע. זה סודות עליונים. אז אליהו הנביא, הוא חי. איפה הוא עושה, מה הוא עושה, מה, לא יודע. אבל הוא נמצא. זה לא אומר שלא יהיה אדם שיקדם את הגאולה ויצמח בעניין אמוני. לא אדם. צריך הרבה בני אדם. אדם אחד, הוא יחנך כל עם ישראל, נו באמת. צריך מאות, אלפים, עשרות אלפים. בשביל זה אנחנו לומדים פה בישיבה. הרב קוק כותב בירת, אני עובד בשביל אליהו הנביא. קיבלת מינוי לשר מינוי. יהודים. אז אנחנו מרבים תורה באומה, מצמיחים בניין אמוני, מקדמים את הגאולה, אנחנו עובדים בשביל אליהו הנביא. אז מסכן, כשהוא יבוא, לא יישאר לו מה לעשות, אל תדאג. יישאר לו מה לעשות. יש הרבה דברים אנחנו לא יודעים לפתור. אנחנו עושים מה שאנחנו יכולים. אבל אליהו הנביא זה נס. שהוא בגוף גשמי. הוא מלאך והוא אדם ולא מובן. אחרי תחיית המתים אומר הרב"ד בהלכות תשובה על הרמב״ם. נהיה עם נשמה וגוף נשמתי כמו אליהו הנביא. אז אליהו הנביא הוא מקדם, מקדים את הנס של תחיית המתים. על יד השם תקצר לסדר אדם שהוא לא מת. אדם הראשון לא היה אמור למות. אלא בגלל החטא. לכן אליהו הנביא זה לא משל, זה אדם אמיתי. איך הוא יכול להיות בשתי בריתות באותו זמן? כי הוא מלאך. הוא גם אדם, הוא גם מלאך. יש דיונים בפוסקים ובגמרא, פעמים. אליהו הנביא, אליהו הנביא, עד שיבוא אליהו.
לא פוסקים על פי נביא. לא, הוא תלמיד חכם. הוא גם נביא, הוא גם תלמיד חכם. אז שיש פסקים על פי אליהו, שמייבמים בסנדל ולא בנעל, יבוא אליהו הנביא ויגיד, הוא בתור תלמיד חכם. ולפעמים בתור נביא. ולפעמים בתור מלאך. עיין אנציקלופדיה תלמודית, ערך אליהו. אדם לא יכול להיות גם אדם וגם מלאך, וגם חכם וגם נביא. למה לא? אז יד השם תקצר. אליהו הנביא. גם המשיח זה בן אדם. אולי המשיח זה תקופה? ודאי שזה תקופה. ימות המשיח. איקווה דמשיחה. אבל המשיח זה בן אדם. למה גדולי עולם ואשכנז התעסקו עם סוגיית הניטל? הכוונה שאסור ללמוד תורה בליל, לא יודע מה, הולדת אותו האיש או משהו כזה. חג, לא יודע, קריסמס. ופסקו שאסור ללמוד תורה בלילה זה. הרי יש נטייה לומר שעצם העלאת הנושא והדיון נותן לגיטימציה וגודל לעדי חגי עבודה זרה ולמנהג הגויים ואכפת לנו מזה. למה אסור ללמוד אותו לילה? ההסבר העיקרי הוא שהגויים בליל החג שלהם התלהבו מעצמם והרגו יהודים. כל פעם שהתלהבו הרגו יהודים. ולמה שלא הרגו יהודים? אם אנחנו הרגנו את האל שלהם, היום היהודים לומדים תורה, הם לא על המשמר. אל תלמדו תורה, תהיו על המשמר, תתחבו, תברחו, שלא יקרה משהו. זה לא שנותים חשיבות. ואם כבר הוא מקשה קושיה, שיקשה קושיה, על המשנה. שביום העדים, החגים של עובדי עבודה זרה, אסור לעשות איתם עסקים. כי הוא יעשה עסק טוב, הוא יודע לאל שלו, אז בעקיפין אתה גורם לו לעבודה זרה. אתה נותן לזה חשיבות לעבודה זרה שלו, זה לא חשיבות. אני נזהר. אותו דבר לגבי ניטל. כמובן, לא כולם הקפידו על זה. קל וחומר בארץ. נראה את הנוצרים מנסים להרוג יהודים, שרק ינסו. גם רבינו הרב סודה אמרו, האם בליל ניטל, לא זוכר, 25 בדצמבר, משהו כזה, לא ללמוד תורה. הוא אומר, חלילה, חלילה, ודאי, ודאי ללמוד תורה. אגב, אותו האיש, אומר הרמב״ם, בגרת תימן, הוא לא היה ממזר. כי גוי שבא ליהודי הילד אינו ממזר. כי הוא לא נחשב בן שלו. ומה שקוראים לו ממזר, זה להפליג חרפתו, אלבון, הממזר. אבל לחתית הוא לא היה ממזר. אבל זה ברור שגוי בא עליה, על האמא שלו. חז"ל אומרים, האבא שלו הרשמי קראו לו סטדה, ולגוי קראו פנדיר. בעל סטדה בועל פנדיר. היהודים האשכנזים שמוזכרים קודם, קראו לו ישו הנוצרי יושקה פונדריק, כדי שיהיה ביידיש, כי כל דבר שהוא לא ביידיש לא נחשב. ישו יושקה פונדריק, הכוונה הבן של פנדירה, יושקה פונדריק. כשהיינו ילדים קטנים אנחנו היינו קוראים לו
האקרובט. כי הוא מטפס על איזה עץ ולא נופל. זה אקרובט. הקיצור, הוא מישהו נעף עם אשתו בליל החתונה. כי כנראה זה היה חופת נידה. אז הייתה במשבר, אז חבר של החתן אמר, אני בא במקומו. מה, מותר? כן, כן, כן. מצווה, מצווה. טוב. כשחוזר הבעל, פתאום ראה שאשתו בהיריון. שלף חרבו ואמר, מי המגיל שעשה את זה? היא אמרה, האלוהים. אני בהיריון מהאלוהים. Immaculate conception. ההיריון הטהור. טוב, מה הוא יכול לעשות? היא בהיריון מהאלוהים. אחר כך כשנולד הילד, היא אמרה, שדרוג. הוא לא בן של אלוהים, הוא אלוהים. הוא אלוהים בעצמו. אמנם בהתחלה הייתה מחלוקת בין הנוצרים, יש שאמרו שהבן הוא האב, יש שאומרים, לא, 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 מדרגות, הוא לא האב. זה היה כזה כנס גדול, הקונסיליום של ניקאה בשנת 325 למניינם, פסקו, הבן הוא האב, האב הוא הבן. הבן הוא אור מאור, אל מאל, ומי שלא יחשוב ככה, דתו למות. והנוצרים שלא חשבו ככה, הרגו אותם. הם היו תלמידים של איזה כומר נוצרי שקראו לו ארס, אז קראו לו ארנים או אריאנים. אם כן, זה בחורה מאוד מוכשרת. זה כישרון לבלף את בעלה. ואת מיליארדים של נוצרים. אם יהיו כל הבלופים של כל ההיסטוריה על כף מאזניים אחת, והבלוף הזה מכריע את כולם. עכשיו, אצל העמים הנוצרים, יש חג הכזב, יום הכזב, ראשון באפריל. אותו היום מכזבים. אומרים ברדיו, דברים שלא היו ולא נבראו, וכל אחד מספר לשני שטויות ומיס עגבניות. טוב, נחמד. יום הכזב. אומרים ברדיו שהאויב פלש ושום אויב ושום פלש. ועוד דבר הם עושים, תולים דג, דג מניאר, עם חוט וסיכה על הגב של הבן אדם, וזה בדיחה מעניינת. אז הוא מסתובב עם דג תלוי ולא יודע. זה נקרא דג אפריל. מה זה השטויות האלה? אלא, אם אותו איש נולד ב-25 לדצמבר, והברית מילה שלו ראשון בינואר, ההיריון שלו היה ראשון באפריל. זה החשבון של 9 חודשים. כלומר, אותו יום ראשון באפריל, חל הכזב, הבלוף הכי גדול מכל ההיסטוריה. ולכן, לא יודע אם כולם יודעים את זה. אגב, הדג, זה היה בשנים הראשונות סמל הנצרות. כלומר, שני נוצרים נפגשו, סודיות, רומאים, כדי לדעת שהם רומאים, שהם יוונים, שהם נוצרים, ציירו על החול דג או עשו תוך הדג. למה דג? כי דג ברומאית עממית, סלנג, זה אישטוס, וזה דומה לישו קריסטוס. יזוס קריסטוס, ישו. אגב, קריסטוס הכוונה משיח. ולכן זה הדג. איזה שטויות, איזה שטויות. ואנשים מאמינים בזה.
לא בטוח שכל הנוצרים מאמינים בזה. אבל הם לא מעיזים לומר מהשטויות האלה. כלומר, האל שלהם, האל, נולד מניוף. לא, הוא נולד מהאל. שכחתי. Immaculate Conception. היא בחורה תורה. כמובן, כל המקומות האלה בגמרא, נועה, בעל, בועל, זה מצונזר. זה לא נתפס בגמרות. בגמרות החדשות, הוציאו מגמרות של ספרדים שמצפצפים על הנצרות. טוב, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד.